פרשת השבוע, פרשת תצווה. אנחנו מדברים על הבגדים של הכהנים, הבגדים המיוחדים של הכהן הגדול. רגע. למה חושן זה חילוף אותיות של נחש, ומצד שני זה גימטריה של משיח? איך זה מסתדר? אז האמת היא שבימי בית שני לא היה את הקלף הסודי, את האורים והתומים בתוך החושן, ועדיין הכהן הגדול לבש עליו את החושן. מה העניין? להבין, אנחנו עושים את המשימות שלנו, גם כשלא הכל ברור, אנחנו ממשיכים, אנחנו הופכים את הנחש, את הרוע, את החושך של הגלות, הופכים אותו לאור, למשיח. וזו בדיוק הנקודה של פרשת זכור, המלאק. אנחנו מבינים מה הנקודות שהוא מפיל אותנו, הבלבול הזה, היא ההורדה של ההבנה לחיי המעשה. ואז הנחש הופך למשיח. שיהיה בהצלחה, שבת שלום.